להתנשק, לא תישאר לך ברירה, יהיה לך תרוץ כזה נעים ונוח, לרוקן את הארון בלי להביט בי ולברוח. אני אתן לך דחיפה, זה מה שאתה רוצה, יותר מדי זמן אתה עומד על הקצה, אני מוכנה לזכור אותנו כדי שתיפתח, אני אוהבת אותך ככה עד כדי כך. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קוראת לי את הבטן, וחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם, סתם שני אנשים. שקל השגרה והרגל צמודים לך לרגל, אולי כבר תתעורר ותנער ותנער, אולי רק ככה תירגע, אולי רק ככה תשתחרר. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, וחודש מהיום חדשים, אני כאן אתה שם, סתם שני אנשים. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קראת לי את הבטן, חודש מהיום אני כמו חדשים, אני כאן אתה, והחדר יתרוקן מכל מה שחשוב, תראה מה כבר נשאר, ספק מיטה, ספק כלום, וכתב היד שלי על פתק שישארתי שם מונח, אני אוהבת אותך ככה עד כדי כך. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קוראת לי את הבטן, וחודש מהיום אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קוראת לי את הבטן, חודש מהיום אני אהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם, סתם שני אנשים, אני כאן אתה שם, סתם שני אנשים. הדר מרקס, עושה לי את הבוקר.